הייתי ילד קטנצ'יק, לקחו אותי לראות את במבי, היי, hey, במבי, זה חסר את חמוד. ופתאום האימא מתה, ואתה אומר, רגע, אימא יכולה למות? וואטה. ואני זוכר את המשבר הקיומי הנוראי שהיה לי בקולנוע באותו יום. אמרת קודם על, על דמבו, הפיל המעופף, וכל כן. העניינים הזה, את הפחד הכי גדול שלנו בסופו של דבר, הוא מוות. <אז> בוודאי, מה עוד יש לפחד בחיים האלה? <אנסא> להיכשל <בי>. במבחן. להיכשל <אנסא אנסא> <אנסא אנסא> במבחן. אנסאב אם היה תשובה יותר טובה. האנסאב, צריך לעשות סרט אימה ליוטיוברים. אנסאב. כן. אנסאב 2, הבעלה לקליק בייט.